עכשיו היא נוסעת לחפש את היצור, היו שם משטרות, משטרה. אוי ויי, אוי ויי, אוי ויי, אני מנסה עכשיו לצלצוע. ונסוע, וואו. עכשיו אני נוסעת, יש לי פחד מהשוטר הזה. הנה עכשיו אני יורד, בום. רצה, אני יכול בזה. להסתכל לו בעין היפה שלו. הנה. עכשיו ירדתי, יש. ראיתי בו, לך לעזל. חוזרת, על הנט הקודמת שלי אני נוסעת, חוזרת. בכל זה אני נוסעת. מחפש את היצור. זה נסיעה קצרה, זה קרוב לפה אני חושב. אתה יכול להביא את המשטרה ואחרי. היה לך מפרצת. לנסוע לפה. במפה. הנה אני נוסעת לפה. אמא'לה ואבא'לה. הנה אני הולכת. אוי, אני שרופה למקום הזה. אמא'לה. לא מעניין, המונית של פרנקלין. אוי מי גאד. אמא'לה, לא נשמור, מה זה לעזאזל, מה זה?